עבודה מיוחדת בזמן מיוחד. הזמן הזה זה הזמן המיוחד של ההכנה לי' שבט שיהיה ביום שישי ולי' שבט בשבת, שזה מאוד מתאים שי' שבט זה ביום שישי, שזה הסיום וההכנה, ומי שטרח בערב שבת אז הוא יאכל בשבת. אז הרבי הקודם עבד קשה מאוד, נלחם בעצמו עם כל החסידים שלו בתקופות הקשות ביותר ליהדות בזמן השלטון הקומוניסטי, והצליח לצאת משם מן הקצה אל הקצה, ממקום שהיה שפע של רוחניות ולא רק אפס, אולי מתחת לאפס של גשמיות, יצא למקום ההפוך, שבאמריקה היה שפע של גשמיות אבל הרוחניות הייתה במצב קשה מאוד. ישיבות, לא פחד לגדל אברכים שילכו עם זקן ויקפידו על כשרות בשבת וכל העניינים בארצות הברית במקום הכי קשה, וזה הכין אותנו להיות הדור האחרון של הגלות ויחד עם זה הדור הראשון של הגאולה. זה התפקיד שלנו להיות, וזה כמובן קשור לשמחת חתן וכלה שאנחנו זוכים להשתתף בה היום, מכיוון שאיש ואישה זכו שכינה ביניהם. והרבי אומר שהדבר היחיד שעדיין לא עשו מספיק כדי לקרב את הגאולה זה ההוספה ושמחה, ובעיקר שמחה של חתן וכלה. אז הנה חתן וכלה בעלי מסירות נפש. חתן עזב את הישיבה, כלה עזבה את המקום הנוח בבית ההורים, והנה עכשיו הם הולכים להתמודד עם העולם הזה, לפתוח בית חב"ד, להתחיל חיים חדשים, בגלל שהם רוצים את השמחה הגדולה שמזרזת את הגאולה האמיתית והשלמה. אז ודאי שמגיע להם שהשבע ברכות בסוף הסעודה יברך הרבי את המלך המשיח בעצמו, ויזכה את כולנו מכאן להמשיך בצעדה. מי שירצה ללכת, מי שירצה, יש עננים בחוץ, יעמדו, יקחו את כולנו לבית המקדש. נזכה לראות את החנוכת הבית של בית המקדש השלישי, תכף ומיד ממש, לחיים לחיים, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח, אלוהינו.